שלום. מה אתה עושה? אני עומר. לא. סתם, אני... זה לא אני אמרתי. זה האצבעות של אבא קריר. זה לא אני אמרתי. שלום, אני אבא קריר. והנה עומר. אני, תמשיך, אני אבא קריר. אני עושה סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני עומד לאכול בפעם הראשונה בחיים אננס טרי. וואו, הפעם לא אכלת אננס? אכלתי רק בקופסת שימורים הזה עם סירופ טעים. לא, זה מגיע. זה טעים. רגע, אז אולי זה יהיה מגיע. כמה זה עלה לך? 38. וואי, אתה יודע כמה זה עולה בהודו? שקל? לא, אבל פחות. פחות מ-38 שקלים. באתי לירקן. היה שם... טוק טוק טוק, בוקס פרוג, אתה שם? הבנת מה עשיתי? כן, מי גר בתוך אננס תחת הים? אמרת תחת. נכון. אוקיי. איך אפשר לאכול דבר כזה? וואו. זה מין דבר זה. נראה לי שצריך לקלף את זה ממש. אני לא יודע איך פותחים את זה, מה, איך מקלפים, מה עושים עם זה? זה גם קוצני, אני נתקרתי מזה, ירד לי דם. איך אפשר לגע? אני אכלתי טרי, אבל אני לא קילפתי בעצמי. זה קקטוס. זה סוג של קקטוס. מי היה הבן אדם הראשון שראה את זה ואמר בוא נאכל את זה? ברצינות. נכון. אתה חושב על זה? זה נראה כמו משהו מהחלל החיצון. באמת, זה נראה כמו חייסר. זה נראה כמו צמח מהחלל. איך יודעים אם זה טרי? הלו, בוב סווג. דופקים על זה ומצמידים את האוזן. זה גם דוקר, גם זה, הצהוב דוקר. באתי לירקן, היה כל מיני אננסים. עננים, עננים בערבית. שאלתי כמה עולה? 38. מה, 38. לקילו? לא, ליחידה. אבל יש יחידה קטנה ויש יחידה יותר גדולה, זה הכל על אותו מחיר. אז לקחת את הגדולה יותר? מה תפרד? זה האמת קטן יותר, אבל הוא נראה... כי לא יודע אם תאהב את זה. הוא נראה לי יותר טוב, כאילו. מוכרים את זה בסופר חתוך בתוך קופסה. היה גדול, אבל נראה פחות... לפעמים אני לוקח. טוב, אז איך חותכים? יש לי פה סכין. תיזהר עם זה. סכין חדה. כשאתם עושים את זה בבית, בבקשה בעזרת מבוגר. אוקיי. אולי הצופים שהם בעצמם מבוגרים, אז אפשר, זה בסדר. לא, הם לא. יש לי... אם הם צופים בזה, הם לא. הם צופים באבא קריר. איך לשים ככה או ככה? מה זה משנה? לא יודע, תראה לי. זה שני צדדים אותו דבר. תחתוך את זה. מה, להוריד לו את הראש? אני לא יודע, כנראה שמורידים לו את הראש. בוא נוריד לו את התחתית. עכשיו פה, זה מגבת, כי נראה לי זה הולך להשפריץ ולהרטיב ולצוס שלוליות. זה נוזלי בפנים? זה לא נוזלי בפנים. קוקוס? זה לא, לא, זה לא כמו קוקוס, אבל אני מניח שזה עושה, נגיד, אתה חותך תפוח, אתה חותך, יש קצת מים, אתה חותך עגבניה, יש, לא יודע, זה כמו תפוח או כמו עגבניה? לא יודע, בוא נחתוך. תיזהר על האצבעות, אבל. היי. אני לא רוצה שתחתוך לך אצבע. לא, אני נתקר מהבוריטו הזה, האספרגוס. בוא נאכל בוריטו היום ונצלם גם את זה, אוקיי. אפשר. אבל זה, אתה רואה? זה, אנחנו עושים סרטון, ולתוך סרטון, אנחנו חושבים על הסרטון הבא. אוקיי. אל תריח, תאכל. מה אוכלים פה? לא, זה לא אוכלים. אני אגיד לך מה תעשה. תחתוך פלח, ותחתוך את הפלח של שני חצאים, ואז תוכל לקחת. הנה, טוב כזה. הנה, עכשיו תחתוך את זה לשניים. זה טרי? אתה קנית את זה, מאיפה אני מבין באננס? מוכרים את זה ברחוב, בהודו, חתוך ככה. זה נראה די מגעיל, האמת. את האמצע לא אוכלים, נכון? כרגע אכלתי את האמצע. בשימורים יש... זה כמו דונאט. כן? אני כרגע אכלתי את האמצע, ועדיין לא קרה לי שום דבר. אבל זה טעים? אוי, גדול. האמצע קשה, לא? האמצע יותר קשה מהסביבה. את האמצע נראה לי צריך לעבוד. וואו. נו, מה אכפת לך לאכול את זה? אני אכלתי את זה. וואי, זה טוב! וואי, זה היה רעיון טוב. אני עוד לא טעמתי, אני מפחד. זה רעיון מצוין. יש לי פחדים. תאכל את זה, תאכל. זה הרבה יותר טעים מהמשומר, זה בטוח. מתוק. איפה זורקים את הקליפים? קליפה. אתה לא חשבת על זה, על האופן? יש לי פה פעם.
כבר, מה אני אגיד לך? זה היה טוב. זה היה באמת רעיון טוב. למה אתה לא אוכל את האמצע? נשארת את האמצע. קח עוד פלח. קח אחד גדול. הוא שמן כזה. מסכן, בור, הומלס. הלו, הלו, מה זה? חתכתם לי הבית. לא, זה דווקא טוב, כי שמעתי ברדיו בדרך כלל לכאן שיש מס על לבעלי דירה עכשיו. 2% או 1% או משהו כזה. שמעת על זה? לא יודע, יש פה גרעינים, לא? אוכלים אותם. אוכלים גרעינים? יגדל לך עץ אננס בבית. יגדל לי קקטוס. וואי. וואי, וואי, זה טוב. איזה מוזר זה. הוא ליבזין הפיינאפל, לונדה דה סי. זה כמו בננה. זה זורקים, נכון? מה, אתה תאכל את זה? לא אוכלים את זה. וואו. רגע, אכלת לי את זה? שמה שחתכתי? אתה לא רצית את זה. לא, אבל זה לא אמורים לאכול. אוי, זה טוב. אוי, טוב. זה נורא טעים. לא יודע, זה טרי כזה. זה בטח גם בריא כזה. אתה חושב שיש בזה ויטמינים? בטח. היה. לא יודע, A, B, C. למה לא יברטו את הוויטמינים? למה אין ויטמין א', ויטמין ג', ויטמין ז'. ויטמין ז'? זה טוב לעון הגברי. אני לא אגיד לך איפה יש ויטמין ז'. מה צריך למצוץ כדי לקבל? אוקיי, זה היה גס. זה היה גס מאוד. איכס? מה איכס? לא יודע, זה... אני לא רגיל לאכול דברים... אתה כל דבר שאתה לא רגיל אליו, אתה אומר איכס. אני הבאתי לך סושי פעם, אמרת איכס, כל מיני... יואו! כן, תחפשו סרטון, אבא קריר אוכל סושי לראשונה בחייו. זה סרטון שעשיתי עם עומר. תמשיך לחתוך את זה, חבל עליו. נתקע לי גרעין. חבל, חבל. הוא ליבז אין הפיינה, פרלנדה דסי. למה הוא גר באננס? ספוגבוג. ספוגבוג. לא יודע. ספוגבוג. אננס צומח מתחת לים? לא. ראיתי פעם פרק שהם הדליקו אש. כן, וגם יש... אבל הם מתחת לים. אין שום היגיון בסדרה הזאת. אני לא כל כך בקיא בזה, אבל כאילו... יש גם בשירותים, יש להם מים ככה. כאילו, מה היגיון? הם מתחת למים... יותר הגיוני היה אם בשירותים היה להם בועה כזה של אוויר. אני לא יודע עד איפה אוכלים, זה כמו אבטיח שיש... כאילו, באבטיח יש את הלבן ואת האדום. אתה יודע מה ממש? יש את, ה, את, ה, את, ה, את המקום הזה שמוכרים המבורגר סרטני משהו, נכון? סרטן קבב, קרב. זה כן, והבעלים זה הוא סרטן. אז מה, הוא בישל את המשפחה שלו ועשה מזה עסק? וזה גם נראה, המסעדה סרטנים נראית כמו מלכודת סרטנים. אני לא יודע איך נראית מלכודת סרטנים. כמו המסעדה של מר קרב. מעולם לא לחלתי סרטן. זה מר קרב, זה נשמע כמו מר הקרב. קרב. למה זה כזה... תאכל את זה ותהיה בשקט. איך לא אכלת אננס אף פעם? האמת, אני מעדיף את השימורים. כן? אולי הוא לא מספיק טוב, אולי הוא לא טרי מספיק, לא יודע. לא, הוא טרי, בסדר. דעתי זה יופי. אוי, תפטף לי על הרגל. נו, אתה רואה מה זה? מה עוד לא אכלת? אף פעם? בוריטו, אכלת בוריטו? לא חושב. אפשר להתקשר לאיזה מקום שיביא לפה. איפה יש בוריטו? יש, אני מכיר. אחר כך נסתכל בזה אם אתה רוצה. יש עוד, תיקח עוד. מה, איזה פירות לא אכלת? אני מכיר מישהי שעד שהיא פגשה אותי, קוראים לה נויה, היי נויה, שלום, היא לא אכלה פטריות עד שהיא פגשה אותי. אני שילמתי לה 50 שקל כדי שתנסה. תאכל, אני לא... היא לא אהבה את זה. זה אפשר לתלות לקישוט, על הראש.
פעם ראיתי סרט, והיה שם כאילו... גם אני ראיתי פעם סרט. וואלה. מה לא ראיתי סרט? ובסרט שאני ראיתי היה כאילו הגיהנום, ואז בדיוק היה שם היטלר, וכאילו הכניסו לו אננס לתח. היה משהו כזה בסאות' פארק. אתה זוכר? אולי זה היה סאות' פארק מה שראיתי. היה פרק בסאות' פארק שהיה את פרי סילטון, והיא דחפה אננס, אבל לא בדיוק לתחת. למשהו אחר באזור שם. זה נשמע, כאילו בדיעבד, כשאני רואה איך זה נראה, זה כואב. זה גם מלא קוצים. אתמול קניתי את זה, ואני לא ידעתי שזה מלא קוצים. תפסתי את זה מהעלים, כאילו, וירד לי דם. הטבע מנסה לרמוז לנו, אל תאכלו את זה, אל תאכלו את זה, אל תאכלו את זה. זה כאילו, למה יש לו קוצים? כדי שחיות לא יאכלו את זה. חיה באה. תראה, אנחנו סוג של חיות, לא? ואנחנו חיות שיש להם סכין ו... אנחנו חיות מתוחכמות. אתה רוצה את הקצה? לא. מה אני אעשה עם הקצה? איי, איי, נתקעתי, אך! באמת נתקעת? כן. תראה לי? לא רואים. אתה רוצה פליסטר? לא, זה... לא נורא. לא מהסכין, מה... כן, הבנתי. מהעלים. מהעלים, הוא נתקע מהעלים. מה זה? זה... עכשיו יהיה לי... סרטן. ככה נדבקים מסרטן? לא. יהיה לי איידס. אנן איידס. כן. אתה יכול לתבוע את בובספורד, כי זה קרה בבית שלו. נכון. אבל אז הוא יגיד, מה זה? אתה חתכת לי את הבית. תגיד, זה טוב נגד חתכים? מיץ אננס? מה זה, אלוברה? גם אלוברה זה חותך. אתה קולט את הגאוניות? אלוברה, שמים את זה על חתכים, נכון? אבל הצמח עצמו הוא חותך. כן? הוא דוקר, כן, הוא קוצני כזה, אז אתה נתקע ממנו, נפצע, ואז אתה יכול לשים על הפצע, יש לך זמין. אלוברה. אלוברה, איזה יופי. מי חשב על זה? מי חשב על זה? מי חשב על זה? זה הוכחה. זה הוכחה לתכנון. כן, זה אלוקים. זה הוכחה לתכנון תבוני של העולם. לזרוק את זה לפח, זה יעשה לי חורים בסקית... יעשה לך חורים בזבל. נו, תזרוק את זה וגמרנו. אבל זה יעשה חורים. תשים את זה פה לקישוט, מה אני אגיד לך? אבל זה יירקב. בפח זה לא יירקב. הנה, זרקת. אין מה לעשות יותר. זהו. לסיכום. לסיכום, סכם. זה לא שווה 38 שקל. זה לא, כן, אבל מוכרים את זה בפחות. מוכרים את זה את החתוך גם. לדעתי זה לא שווה אפילו 8 שקל, אפילו 2 שקל. כן? לא אהבתי. לא אהבת. אולי מנגו יהיה יותר טעים. מתי ש... לא ניסית מנגו? מנגו... אני אביא לך. אמבה ניסית? גם לא. אמבה זה לא... אז אני אגיד לך מה. אתה ננסה איתך מנגו, וננסה איתך אמבה, ותשווה. אוקיי? אני מראש יכול להגיד שזה המנגו יהיה טעים והאמבה יהיה מגיע. כי אתה גזען. למה גזען? כי אתה לא אוהב מאכלים מזרחיים. אמבה זה מזרחי. אמבה זה מזרחי, בטח. ומנגו זה אשכנזי. מנגו זה לא אשכנזי? איפה ראית באשכנז מנגו? אתה היית באשכנז שראית שם מנגו? אז אמרתי על המנגו שהוא טעים. איפה, איזה מדינה זה אשכנז? איפה זה? גרמניה, לא? זה בפולניה נראה לי. גרמניה. לא, אשכנז זה בפולניה. יש לי זה. אתה מסתיר אותי? קוצים. יש לי קוצים. אתה צריך פנצטה. פנצטה אתה צריך. מצליח גלח את השפן. נו, אוקיי. עם פינצטה? אתה יודע, יש לי סרטון שהוצאתי את כל השפן עם פינצטה? אוי ואבוי, כן? כן. אני לא ראיתי את זה. תחפשו, אבא קריר, תורש את השפן עם פינצטה, זה היה זוועה. מי שרוצה לראות אותי סובל. נו, מה תעשה? אולי תעשה את... לפעם גילחתי את הגבות. איזה... נגמרים לך רעיונות לסרטונים. אתה העיקר שירו... אבא קריר מגלח את התחת. אבא קריר זה עוד מעט תעשה. אבא קריר מתפקד לליכוד. זה הצל עשה את זה עכשיו, אתה יודע? כדי שיהיו לו עוד צפיות. אז אתה... יוצר עוד חיקוי של הצל? שלום. הנה זה. שלום, אני צל. אתה מבין? זה צל קיר? הבנתי את ה... כן.
גם שני. הולכים להתפקד לליכוד, מה אתה אומר? למה אנשים משלמים 38 שקל בשביל להידקר? כמה עולה להתפקד? לא, אני מדבר על האמבולנס הזה, האננס. אמבולנס. זה... לא, זה האננס נשמע כמו אמבולנס. זה פוגע בזיכרון לטווח קצר. כנראה. אולי אפשר לעשן את זה. אננס? לא. זה לא חשיש. זה לא חשש. מגר בתוך האננס תחת הים. אמרת תחת. תחת.